נכון. <אח> נגיד שלום לדוקטור דבורה שוורצה רד, מומחית לכירוריית פה ולסת, בעלת מרכז לכירוריית פה ולסת. פנים. פנים. כן, לסת פנים. <פנים> שוורצה רד. <צהרד>. שלום לכם. <ש> <ש> אז ברשותך, נתחיל בשאלה המתבקשת מכולן, מה היא ציסטה בפה? <פה> יפה. אנשים נוהגים להגיד ציסטה, אבל לא באמת מבינים <פה> <פה> מה זה ציסטה, קיסטה וכולי. צ'יסטה. צ'יסטה. שמעתי גם כאלה. זה בעצם שק מלא נוזל. שק מלא נוזל, אבל זה כמובן ביולוגי, זה לא שק... שאתה קונה בשוק, כן. כן, עכשיו הנוזל יכול להיות נוזל צלול, נוזל עכור, דמי, צמיגי יותר, אבל זה בעיקרון נוצרת בתוך הגוף, במקרה שלנו אנחנו מדברים בלסתות או ברקמות הרכות, נוצר אותו שק מלא נוזל. איך אדם יכול לחשוד שיש לו ציסטה בפה? יכול, יכול להרגיש ויכול לא להרגיש זאת אומרת אם מרגישים זה יכול להיות כאב תזוזה של שיניים לחץ נפיחות נפיחות זה סימן ראשון לפעמים נפיחות שאנחנו קוראים לה פלוקטואנטית שממש מרגישים שיש בה נוזל בפנים mm -hmm. במקרים מסוימים זה אסימפטומטי לחלוטין, האדם לא מרגיש שום דבר. ורק כשהוא הולך לבדיקת רופא שיניים או שיננית. נכון, ולכן אני... צריך בדיקות תקופתיות, לא לוותר על תקופות תקופתיות שכוללות צילום רנטגן. כי חלק מהתהליכים הציסטיים האלה, כפי שאנחנו קוראים להם, מתגלים באופן אקראי לחלוטין בצילום. מתי, <coughs> מתי זה מסוכן? או למה זה מסוכן? ציסטה בתוך הרקמות בגוף במיוחד באזור הלסתות שזה לסת זה דבר קטן יש שם שיניים יש כלי דם יש עצבים אם אנחנו מדברים על רקמות רכות זה שרירים בלוטות רוק וכולי נדחקים איברים אחרים ולכן הציסטה תופסת מקום דוחקת שיניים או סופגת שיניים מגיעה לעצב התחושתי שנמצא בתוך הלסת וחוץ מזה תופסת מקום במקום עצם, mm. ובתהליך הזה של גדילה של הציסטה, שהוא קורה כל הזמן, הציסטה גדלה וגדלה, היא בעצם תופסת את המקום של החומר הטבעי. זאת, זה זאת זה אומרת, עצם. הסיבה לטפל היא בגלל שהיא דוחקת איברים תקינים, או, או מבנים תקינים בחלל הפה, תופסת מקומם ומשמידה אותם למעשה. זה לא בגלל שהציסטה היא ש... סרטן. צריך להגיד את זה. אוקיי, okay, הציסטה היא לא סרטן, אלא במקרים נדירים. יכול להיות על התאים, אבל זה באמת, אנחנו, באמת נדיר. אבל הציסטה בצד. בעצמה, היא יכולה להתנהג באופן תוקפני מקומי. תלוי איפה היא נמצאת ואיזה סוג של תהליך ציסטי. יש ציסטות שיש להן נטייה לחזרה. יש ציסטות ממקור של אה, אה, רוק למשל, שיכול ממש ללחוץ על אברי נשימה וכולי. יכולה להיות מסוכנת, אבל לא מסוכנת סרטנית. כן. Okay. מסוכנת בדחיקתה או בחזרתה. מצאנו ציסטה. דרכי הטיפול האפשריות. אחרי שאבחנו ציסטה, לפעמים ההבחנה היא על ידי דיקור ושאיבה של נוזל, אחרי שהגענו למסקנה אנחנו מבצעים בדיקה פתולוגית, זאת אומרת לוקחים דגימה, לפעמים הדגימה היא חלקית ולפעמים הדגימה היא הסרה של התהליך כולו, ואז מוודאים איזה סוג של תהליך בעצם קרה, יש ציסטות מסוימות אה, שמקורן מבלוטות רוק ברצפת הפה או במקומות אחרים, שלפעמים התהליך הכירורגי הוא יצירה של חלון, מה שאנחנו קוראים מרסופיאליזציה, כמו סופיאליזציה, כמו סופיאליזציה, אז זה משם, כזה, אוקיי. כן, זה <laughs> בא משם, אז, אה, אז לפעמים זה לבד מהווה ניקוז, ובעצם אנחנו לא פותרים את הבעיה, אלא מייצרים איזושהי אה, תהליך ניקוז תמידי. כן אוקיי, אז בעצם איך רק אחרי שאנחנו עושים איזשהו אבחון מאוד מאוד מעמיק ויסודי אנחנו יכולים לדעת האם בהמשך למה שאמרת מדובר בציסטה שהיא שפירה וממירה? אין לנו ציסטות ממאירות, זאת אומרת אם אנחנו מדברים, אמרתי רק במקרים נדירים ואנחנו כרגע באמת זה כל כך נדיר שאנחנו לא רוצים, לדבר. לא צריך להצליחה שלך, התהליך הציסטי כשלעצמו דורש טיפול, זה לא קשור לממירות בכלל, אנחנו מדברים על תהליך שפיר ולא ממאים. Okay. אבל עדיין הוא מטור... דורש אבחון. יפ... יפ... אבחון בדיוק. וטיפול. וטיפול. והטיפול שומץ. הוא בדרך כלל כירורגי. רוב הציסטות שאת מסירה אותן, השרה כירורגית, לא חוזרות. נכון, הייתי אומרת מירב. למעט סוג מאוד, uh, יש סוגים פציפי. מסוימים שדורשים מעקב שנים ארוכות. נתת לנו תקווה. לכן האבחון חשוב. בטח. <laughs> <לגלל. laughs> זה גם מאוד מאוד מרגיע מה שאת אומרת <laughs> פה. אנשים נבהלים מהמילה הזו. אבל דורש טיפול. מרגיע אבל דורש טיפול. לא שאננות? <טיפול>, טיפול. תודה רבה. <מציוח> <ש nutshell>, תודה לכם. תודה רבה, <תודה> <תודה> <תודה>